מטורף. הייתי צריכה לחשוב על זה. סניף בסן פרנסיסקו. ממש הם צריכים את הטוסטים שלנו. בסדר, אבל אריק בעצמו סיפר לך את זה, והוא דיבר איתך משם. זאת אומרת, כאילו דיבר איתך משם. מקווה שהם לא יגיעו לפה. מי? האנשים האלה שחטפו אותו. שרק ינסו. עשיתי פעם שיעור ניסיון בטקוונדו, ואני זוכרת הכל. עכשיו אני רגוע. אני ממש שמחה בשבילך. גם בשבילי, שאני סוף סוף אכיר אותו, אבל... בעיקר בשבילך. אני יודעת כמה הוא חשוב לך. מה עם אריק? הוא ימלא לישר? כן. הם אמרו שהוא יישאר בתחנה בינתיים, הם מסדרים לו שם חדר. וככה הם לא יכלו להגיע אליו. סיפור מטורף לגמרי. איזה יופי שהוא פה. כן. ניסיתי לגרום לו לחייך מקודם, לא ככה הלך לי. את לא מפסיקה לנסות, אה? מה? מה הוא אמר? טוב, אני אלך לנסות לשים משהו על הפתח ביוב שנשבר לנו. אתם כבר תאריכו אותי כשאני אחזור. אריק אמר שאין לו מושג למה הם עשו את זה. אבל ביאליק שאל אותי איפה המיקום של העץ השני, כאילו שאני יודע. אז הם חטפו אותו כדי להוציא מאיתנו מידע? זה קרה לפני שידענו על העצים. הם ניחשו שזה יקרה, לא הגיוני. הם יודעים שאין לך שום דרך לקבל מידע מסבתא שלך. נכון. הדבר היחידי שאנחנו יודעים זה שאסור לסמוך על אף אחד. לכי תדעי למי עוד הם הגיעו. כולל האורי הזה. עוד פעם אורי? אני יודע מה את חושבת, אבל הסיפור שלו עקום לגמרי. את יודעת שאני צודק. מה שאני יודעת זה מה שקרה בחדר ההוא. את יודעת מה סבבה. בואי נגיד שיש סיבה הגיונית שהוא היה שם בדיוק באותו מקום, בדיוק באותו זמן ועם אותה תחפושת. ולא אמר כלום. מה ציפית שהוא יגיד? לא יודע, שזה הוא, הגעתי, שלום, משהו. זה לא נראה לך מוזר? את יודעת מה עזבי את זה? שכחת כבר שהוא זה שהעביר את הסלילים למפעל? שהמעטפות שלו היו בחדר עם ביאליק ופיזנטי? איך את מסבירה את כל זה? אני לא יודעת, נו. בדיוק. וכל עוד אנחנו לא יודעים כלום, אנחנו צריכים להיזהר. שום דבר פה זה לא כמו שהוא נראה. אולי הוא קשור גם לחטיפה של אריק? אבל... אמא, את בטוחה שהוא לא מסתיר ממך כלום?